בקצה הנפשי אנחנו מוצאים את זה אשר אין לו שם. זה שלא ניתן לתת לו שם מלכתחילה, כי אינו נכנס בשפה, אינו ניתן לסימבוליזציה. זהו זה שלקן קרא לו השדה הממשי. בהתוודענו לשדה הזה עולה חרדה. שדה זה הוא זה המפחיד ביותר, כי הוא נשאר במימד אי הידיעה. לדבר עליו זה פרדוקס מושלם. אנחנו יודעים שהוא שם כי אנחנו מרגישים אותו, פיזית ורוחנית, אבל כל פעם שאנחנו מנסים להכניס אותו לסמל או לשפה, הוא חומק מאיתנו ברגע האחרון. דוגמה טובה היא דוגמת החרדה ההיפוכונדרית. החרדה גדולה כאשר אנחנו חולים ולא יודעים מה יש לנו. ואז הרופא נותן שם מסוים למצבנו ומרגיע את הנפש. אי ידיעה מצא פורקן בידיעה. אך גם ידיעה איננה שלמה. היא פלסטר לפצע שלא מפסיק לדמם. המסמן בהכרח מוגבל, מכיוון שלעולם לא יתפוס את הדבר כשלעצמו. ברגע שיצרנו קונספט, יצרנו את הופכו, ונוצר גבול דמיוני ושרירותי ביניהם. אנחנו יכולים לבלות את כל ימי חיינו בין כותביות זו או אחרת, מחפשים תשובה. לעתים קרובות נשאל את עצמנו, מי אני? ואז נענה, אני המקצוע שלי, הלאום שלי, וכו'. אך מה יקרה לנפשנו כאשר נחליף מקצוע או נאגר? הנפש תתנתק מהמסמן ותחזור למצב החרדה הראשוני. תחפש בהיסטריה מסמן חדש. באחזותנו ברעיון אנחנו נשענים על משענת קנה רצוץ, מאחר והכל עתיד להשתנות, לנוע, להימצא ולהאבד. בשלב כזה או אחר יטיב לנו להסתכל לאי הידיעה בעיניים, לשעות איתה, להתיידד איתה, ללמוד להתאזן בעודנו חווים את הסחרחורת הקיומית. באי ידיעה אנחנו קרובים יותר לאמת, לשתיקה הרועמת שמהדהדת בנפשנו כשאנחנו שואלים מי אני. תודה ואשמח לדעת מה אתם חושבים.